אז שנתחיל, ישי? כן, תסבירי איך המושב מתנהל ו... אוקיי, so hello everyone, שלום לכולם, שמי עינת, אני יושב הראש של המושב 13 שעוסק בדגמי הוראה. It will be mostly in Hebrew, Laia, but a bit in English, okay? Apologies for that. כל מושב בעצם, יש לנו חמישה מציגים, we have five presenters, וזמן ההצגה הוא 7 דקות לכל מציג, כאשר יש 4 דקות דיון, ועוד דקה אחת להחליף בין המציגים. מה שאני מבקשת, אם יש שאלות, אנא כתבו בצ'אט, ונאסוף את השאלות ונתייחס אליהן בסוף. גם אנחנו פרסמנו איזושהי שאלה מובילה לסשן, שקשורה לאיזה תובנות צומחות מתוך ההצגים, לכיוון של דגמי הוראה, design patterns, design principles, what insight are evolving. אוקיי? ואז אם אתם רוצים, תודה ישי, אם אתם רוצים להתייחס גם בדף המושב לשאלות האלה או להעלות דברים אחרים שהם לא עבור המציגים לענות תוך כדי הסשן, אז אתם מוזמנים להוסיף אותם. אם כך, אני חושבת שאנחנו כמעט נתחיל. אולי רק נזכיר שהמושב מוקלט ויעלה אחרי זה ליוטיוב, אז מי שרוצה לסדר את השיער או לבחור רקע, עכשיו הזמן. Yeah, it's all being recorded, Laia. So if you say, I said, if you want to put some makeup in, so you're welcome. Yeah. אני אציג את הדוברת הראשונה. יש לנו שני מציגים שרינת נמצאת. המציג הראשון נקרא Preparing Computer Science for Service Teachers for Online Teaching. רינת רוזנברג קימה וקובי מייק. דוקטור רינת רוזנברג קימה מרצה בפקולטה לחינוך, למדע וטכנולוגיה בטכניון וראש מעבדת Mindful Learning Lab. קובי מייק, דוקטורנט בפקולטה לחינוך, למדע וטכנולוגיה בטכניון, ועוסק בהוראת מדעי הנתונים וכולי. אז השרביט מועבר אלייך. אז שלום לכולם, נחמד לראות כאן פרצופים מוכרים, אני אעשה רגע שייר לסקרין, אתם רואים? כן, רואים. אוקיי, אז נתחיל. אז בעצם העבודה שאני מציגה כאן זה עבודה שעשיתי יחד עם קובי מייק, שלימד איתי את הקורס בעיות, סוגיות נבחרות בהוראת מדעי המחשב סמסטר שעבר, לא אחרון, כלומר עוד לפני פרי קורונה, ובעצם מה שניסינו לעשות בקורס הזה בין היתר, הוא לעזור למורים לעתיד למדעי המחשב ללמוד איך ללמד בצורה מקוונת. אז למה בכלל רצינו לעשות את זה, ואני מזכירה שזה היה פרי קורונה, אז למה שנרצה בכלל לעשות דבר כזה? אז הדבר, המוטיבציה בעצם נובעת מהתחום שהוא תחום מדעי המחשב, שאחד המאפיינים המרכזיים שלו זה חידוש תמידי. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן, השפות משתנות והטכנולוגיות משתנות, ועד שאם סטודנט לוקח קורס מסוים בשנה א', עד שהוא מגיע לסוף התואר, הטכנולוגיה כבר יכולה להשתנות מאוד. אז איך בעצם מתכנתים מתמודדים עם החידושים התמידיים האלה? אז באמת אחת הדרכים הנפוצות להתמודד עם זה היא על ידי קורסים מקוונים. ובכלל, מקורות שנמצאים ברשת. שהמגמה הזאת התחילה כמובן עוד בשנת 2001 עם MIT, עם ה-Open Educational Resources וה-Open Courseware שהם הציגו. והתנועה של המוקים באמת גם כן קיבלה תנופה דווקא ממרצים מתחום מדעי המחשב, כמו אנדרו אנג ודפנה קולר, שבשנת 2011 הוציאו בעצם לקהל הרחב את הקורסים שהם לימדו בסטנפורד, את Machine Learning ו-Probabilistic Graphical Models,
אני נכנסתי לתחום הזה בערך באותה תקופה, ביקשו ממני, אני בזמנו הייתי, באותו זמן הייתי סטודנטית לדוקטורט בפלורידה סטייט יוניברסיטי, וביקשו ממני להעביר וורקשופ ברואנדה למרצים לרפואה וללמד אותם איך ללמד בצורה מקוונת. כי זה היה איזשהו צורך ברואנדה, כיוון שאין להם הרבה פסיליטיז, אבל הם רוצים שיותר ויותר אנשים יזכו להשכלה גבוהה. ואני לא ידעתי באותה תקופה הרבה, זאת אומרת, אמנם היו לנו כמה קורסים מקוונים, אבל לא הרבה, ובעצם מהתקופה הזאת בעצם התוודעתי לקורסרה ולמוקים באופן כללי, והפכתי להיות צרכנית די כבדה של הקורסים האלה. גם אני, בתור מתכנתת, צריכה כל הזמן לחדש את הידע שלי, ובעצם מצאתי איזשהו משאב מטורף של, שמאפשר לי בעצם ללמוד עוד ועוד בצורה מאוד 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 יעילה. אז זאת בעצם המוטיבציה, כי מתכנת, אם מתכנת צריך לדעת ללמוד בצורה מקוונת, אז גם תלמידים בתיכון שלומדים תכנות צריכים כבר בשלב הזה להתחיל ללמוד איך לומדים בצורה מקוונת, כדי להכשיר אותם לעבודה בסופו של דבר בשטח. והשאלה היא, עכשיו, אם הם צריכים לדעת לעשות את זה, אז איך הם יעשו? זה המורים שלהם צריכים ללמד אותם, אולי גם כן בצורה מקוונת, ואז הם יוכלו ללמוד את זה בצורה יותר ידידותית כבר בכיתה. ואז נשאלת השאלה, איך ללמד הוראה מרחוק? ושוב, אני מזכירה, זה פרי-קורונה. ואחת בעצם הבעיות זה באמת היעדר של איזשהו מודל מנטלי של המורים, של מאוד מאוד קשה, זאת אומרת, אני נגיד בתור מורה, פנים מול פנים, מביאה איתי מטען מאוד, זאת אומרת, של המון המון שנים, החל מכיתה א', של מה זה אומר ללמוד בכיתה וללמד בכיתה. זאת אומרת, יש לי איזשהו מודל, אני הייתי מגיעה לבית ספר, לומדת, יש לוח, מורה, ובעצם ברגע שמורה פתאום מתבקש ללמד בצורה מקוונת, אין לו איזשהו מודל שהוא יוכל להתייחס אליו. וזה הרגשתי איזשהו צורך ראשון שצריך לתת למורים האלה, שזה בעצם לתת להם את האפשרות להתנסות בזה בתור תלמידים. Okay? זאת אומרת, כתלמידים הם צריכים בעצם לחוות מה זה אומר להיות תלמיד בצורה מקוונת לפני שהם יוכלו להיות מורה בצורה מקוונת. וכדי לעשות את זה, הקורס הוצא בצורה היברידית, כאשר הנקודות, זה קורס של 13 שבועות, כאשר הנקודות הסגולות הן פנים על פנים, face to face, והנקודות הוורודות היו שיעורים מקוונים אסינכרונים. אוקיי? Okay? כלומר, היו שם... שתי דקות. אוקיי. אז היו הרצאות בעצם שאני הקלטתי את עצמי, ועוד תרגולים של למידה אקטיבית. המודל שהשתמשנו הוא מודל של task-centered instructional strategy, כאשר המשימות כאן הן בעצם המשימות של לדעת לבנות איזשהו סרטון לתלמידים, מקוון. עכשיו, הקורס מבוסס על פדגוגיה, טכנולוגיה ועל ה-content knowledge, שבעצם הטאסקים בעצם שילבו את שלושתם באופן הדרגתי. אני אגיע כבר ככה ישר אתקדם לתוצאות. אז הלמידה, שאלנו את הסטודנטים האם למידה מרחוק מצריכה יותר מאמץ מלמידה פנים על פנים, והם הסכימו, זאת אומרת רובם הסכימו, הייתה נטייה להסכים עם זה, זה דווקא היה להם יותר קשה מלמידה רגילה. מצד שני, ששאלנו אותם לגבי העדפות, הם דווקא העדיפו ללמוד בצורה מקוונת, זאת אומרת, הם דווקא מאוד מאוד אהבו את הפלטפורמה הזאת. עכשיו, זו הייתה כאן איזושהי סתירה כזאת שניסינו להבין למה. מבחינת התחושת המסוגלות להוראת מדעי המחשב, אז אפשר לראות, עכשיו שאלנו זה לגבי הנושאים השונים בקורס, אז אפשר לראות שהיו הבדלים בין הנושאים השונים, אבל מבחינת תחושת המסוגלות ללמד פנים אל פנים, אז התחלת לעומת אונליין הסגול, לא היו בעצם הבדלים מובהקים. כלומר, הם הרגישו מאוד בטוחים ללמד גם בצורה מקוונת וגם פנים מול פנים. אז לגבי תובנות, אז קודם כל, מבחינת הסתירה הזאת הראשונה שקיבלנו, שמצד אחד הם חשבו שזה מצריך יותר מאמץ, מצד שני, הם העדיפו את זה, אז איך, איך אפשר להסביר את זה? אז שאלנו אותם, והתשובה הייתה שאומנם העומס הקוגנטיבי היה יותר גבוה, היה להם יותר קשה להבין, הם לא בהכרח יכלו לשאול מהם,
והעומס, אבל העומס הזה היה אפקטיבי, הוא הוקדש ללמידה. ולעומת זאת, העומס הקוגנטיבי החיצוני, שזה אומר למשל, הצורך להגיע לטכניון לשיעור, אוקיי? הוא ירד, הוא פשוט ירד, ומבחינתם, הסיכום של שני הדברים האלה היה מאוד מאוד משתלם. מבחינת תובנה שנייה, למידה סינכרונית או אסינכרונית. אז אנחנו לקחנו את הכיוון של למידה אסינכרונית בגלל התחום שלנו, בגלל מדעי המחשב, הקורסים שמוצאים היום בקורסרה הם כולם בעצם אסינכרונית, אז חשבנו שזה חשוב להכין. מצד שני, היום בהתייחס לקורונה, אנחנו רואים שהרבה מהלמידה הייתה, לפחות בבתי הספר, הייתה סינכרונית. ואני חושבת שזה איזושהי בעצם נקודה למחשבה, מה אנחנו בעצם רוצים לעשות, האם זו צריכה להיות למידה סינכרונית או אסינכרונית. מחשבה שלישית, ניסיון בלמידה סינכרונית וא-סינכרונית הוא חשוב. כלומר, אני חושבת כדי לענות על השאלה הקודמת, מה שמאוד מאוד חשוב למורים זה להתנסות בשתי התצורות האלה, של מצד אחד ללמוד בצורה אסינכרונית, מצד שני ללמוד בצורה אסינכרונית, ולהבין באמת ככה על גוף ראשון מה זה אומר להיות תלמיד בכל אחד מהם, ומה הם היתרונות והחסרונות. אני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת את הלמידה האסינכרונית, היא מאוד מאוד אפקטיבית מבחינתי, אבל כמובן שיש את נושאים אחרים, שיש תחומים מסוימים שכמובן צריך גם את הסינכרוניות ואת הדיון. מהו תפקיד המורה באור הסינכרונית והסינכרונית? אז זה מאוד מאוד, שוב, לא טריוויאלי להבין מה התפקיד. אני חושבת שהיום מה שראינו בתקופת הקורונה, זה באמת את המורים לוקחים את התפקיד הרגיל שלהם, ומעבירים אותם בעצם לזום, וממשיכים פחות או יותר בתפקיד הרגיל. בעצם המודל שאפשר לחשוב עליו שהוא מודל אחר, הוא בעצם לשלב את הלמידה הסינכרונית, שזה אגב מודל שמנסים אותו כבר היום, למשל הקורס המוק של פייתון שמוצא באוניברסיטת תל אביב, מועבר בעצם למידה פליפט קלאסרום לתיכונים, כאשר התפקיד של המורה במקרה הזה הוא באמת להיות איזשהו מנטור, ובאמת לעזור לתלמידים שזקוקים לעזרה, להבדיל מהתלמידים שדווקא לא צריכים ויכולים לרוץ קדימה. אז ראיתי כתבה לאחרונה שיש איזושהי טענה שהלמידה המקוונת מגבירה פערים, אני חושבת שזה נכון להיום, זה באמת נכון, אבל אני חושבת שיש כאן דווקא פוטנציאל מאוד מאוד גדול דווקא לצמצם פערים. זהו, אני סיימתי, אז תודה רבה על ההקשבה ואתם מוזמנים ליצור קשר. אוקיי, קודם כל תודה רבה לרינת. יש לנו זמן לשאלה קצרה אחת, כי רינת עברה את הזמן שלה, אז אם יש למישהו שאלה, נראה פה בצ'אט גם. האם הפער בין זה שקשה יותר ללמוד מקוון, אבל עדיין מעניפים את זה, לא נובע מעצלות הסטודנטים? דוד קודי שואל. אולי זה שאלה אלייך, זה תהיה. אני חושבת ש... זאת אומרת, אני אנסה לענות, אותי גם כן מאוד עניין. אבל מצד שני, אני חייבת להגיד, אני לא ממש שיקפתי זה כאן, אבל לסטודנטים היה מאוד קשה. זאת אומרת, היו להם, נגיד, קיבלו תרגילים קשים, ואם זה היה בשיעור, אז הם היו יכולים לשאול שאלות, הם לא יכולו לשאול את השאלות, הם לא יכולו לשאול אחד את השני. לא היה להם כל כך קל, מבחינת השעות שהם דיווחו שהם למדו, הם למדו הרבה יותר שעות מאשר אם זה היה בקורס רגיל. הם הקדישו הרבה מאוד זמן, זאת אומרת, היה נראה שהם הקדישו באמת הרבה יותר מאמצים ללמוד את החומר בצורה הזאת, אבל עדיין, ששאלתי אותם, האם זה היה עדיף? כן, אז נגיד, אם לוקחים את הערך המוחלט של כמה העומס חיצוני ירד וכמה העומס אפקטיבי עלה, זה עדיין היה משתלם מבחינתם. תודה רבה, רינת. אם את יכולה להוריד את השיתוף, and Laya, I'll present you. Thank you very much for Rinat. Okay. So, Professor Elia Kanal and Dr. Ishai Mor, towards signature pedagogy for task-based technology-enhanced language. Elia Kanal is a professor, lecturer in the Center for Modern Languages, Arts and Humanities in the Humanities Department in the Universitat Oberta de Catalonia, Spain. I hope I said it well. Yes. And Dr. Ishai Mor, Yoetz,
עם הרבה תפקידים בעבר ובהווה, תוכל לספק. גם ראש המרכז לשעבר במכללת לוינסקי, the stage is yours. Okay, all right, so I'll start sharing my slides. Let me know if there's any problem. Sorry. Oops. Okay, so thank you, Einat, for introducing me. Since you already did, I'm not going to spend time talking about me, and we're going to get right into the study. So this is a study we conducted on a signature pedagogy for task-based language learning, online language learning. And I'm going to just briefly talk to you about what does it mean, like technology enhanced language learning. So basically, when we talk about this type of language learning, we mean technology, computer-assisted language learning, or other terms that have been used in the field is computer-mediated communication. So it has to do with learning languages with the help of technology, not always assisted with computers, nowadays also assisted by devices, different devices, and even language apps. So those terms are a little bit outdated. And now we talk about also mobile assisted language learning. And I'm gonna also connect this with the task-based approach. So we use at the Center for Mother Languages where I work, we use task-based language teaching approach to teach languages online. And Laia, there's a request that you talk louder. Oh, that I talk louder, okay. So I'm gonna approach the microphone. So basically, task-based language teaching, we think is particularly suitable for engaging in online pedagogies for language teaching. Because basically, what we ask learners to do is to use the language to do a real-life task, right? So just using any technological device that we normally use already in our day-to-day life to do something with the language, with the purpose, with the real communication purpose. So we think there is this, this is particularly interesting for technology enhanced language learning. And although this this model is used, is being used, there's still a need to provide and test other models to especially test the technology integration. And so what we did is we worked with Ishai on what we call a signature pedagogy for technology enhanced language learning. And Ishai is gonna tell you a bit more about that. So yeah, thank you, Laia. So signature pedagogy is the idea that comes from Lee Schulman. The idea is to that every domain of knowledge has its own way of formulating knowledge and its own way of transmitting and sharing knowledge and inducing new people in that domain. So it originated really in the study of professional teaching, but there's many project which look at it also in terms of other forms of teaching. Can you, let's move to the next sure. slide. Schulman looks at signature pedagogy at three levels. He talks about the surface structure, which is what we can see when we go into a classroom and what you see when you go into a nursing classroom or into a computer science classroom like the previous talk or an arts classroom is very different kinds of activity and interaction between teachers and learners, right? That's a surface structure of what you observe. That surface structure reflects a deep structure, which is what we believe or what we think about how people learn. And how is the best way to transfer that knowledge from the teacher to the learner or to induce learning in the learning. And then there's the implicit structure, which is our moral our assumptions about what is worthy of learning, what should be learned, right? So that is the implicit curriculum, the hidden curriculum. So let's go on to the next slide. Just an example, if we teach by a lecture, we assume that you learn by listening
And we are actually making you be kind of submissive, obedient. If you go on, if you teach, you know, in law, we teach a legal case, we assume that you learn by arguing, and we're really kind of training you to be argumentative. Let's skip over the next example and go on to the next slide. Okay. So the question is, how do we capture the signature pedagogy? And there's a lot of research done in sociology that use case studies, ethnographic, phenomenologic methods, and so on. We use a structure that comes more from a design perspective. So we use design patterns for the surface level, design principles for the deep level, and then vision and value statement for the implicit level. So a design pattern, I don't know how many of you are familiar with this, Tabnit Itzub Beivrit, comes from architecture, and it's a way of capturing a problem that we see recurring in our environment, and a proven or tested method of solution to this. So if you have a problem that you want to have good flow of air in the room, so you have a window on one side and a door on the other, right? So that's a pattern that you see in architecture design. And design patterns have that for quite a few years now been used in also describing educational practice. Now back to you, Lai. Yeah, so what we did is basically we started by trying to come up with the design principles or pedagogical principles, sorry. So we did this, we used this Delphi technique, which is we came up with a set of initial principles based on the literature review, and then we run these principles by a set of experts, a panel of experts, and then based on the feedback we got from them, we revised the principles, and then we sent out another set of consultation to with the aim of obtaining a consensus from those experts that this set of principles were a sound set of principles. So here I'm going to present to you the set of principles that we came up with. There are 16 principles, and they are categorized in different aspects of language learning and teaching online, and which pertain to different aspects. So there's some that have to do with more task-based language teaching, some have to do with language input, the input that the learners receive, or the type of language that the learner receives. Others have to do more with learning processes, and other are more learner-specific or call-specific principles. And then what we did is we came up with different patterns which we could see that fit to different principles. And we did this initial set of patterns, and I'm going to just focus on one of them, but you have more on the website, and I'll give you the address in a bit. So here, what we saw is that there was patterns are always divided into this three different aspects, right? There's a problem, like Ishai said, that you're trying to solve, and we also give the context of that problem, and we provide a solution. So in this case, it was regarding feedback, and especially in online learning settings, especially in asynchronous settings, but I would say in online settings in general. See, sí. Yes. First, you're touching the mic, so there's a makes sound. A lot of noise. Okay. Yeah, and the second, we are already beyond time, so I think the last thing that you want to stress, because your time's up. Sure. Sure. So here's the website if you want to submit or check out our work. And also we have a video on the website, on Meitai's website about this project that you can watch. Okay, so thank you very much. One question, a quick question to Laia and Ishai. So you're welcome to read their paper, a very interesting paper in the Meital website and the video, which is following the patterns and the principle, design principles. Any question? Let's see in the chat. No, we don't have. So I think we are moving to the
next presenters. Thank you, Ishai and Lai. Thank you. The next presenter, המציגה הבאה, דוקטור איילת ויצמן מסמינר הקיבוצים, הרובד הנוסף של מציאות רבודה. דוקטור איילת ויצמן היא מרצה בתוכנית לתואר שני בטכנולוגיה בחינוך בסמינר הקיבוצים, עוסקת בשילוב טכנולוגיות מתקדמות, פיזיו-דיגיטליות בחינוך בחשיבה מחשובית יצירתית, עוסק בתחום החלל, הייתה סמנכ"ל Space.il בנושא חינוך, הבמה שלך, איילת. אז תודה רבה עינת ושלום לכולם. אני ממש שמחה שאני במושב עם רינת, כי יש ממש חיבורים להרצאה שלך, אז תכף נשמע את זה. ותגידו לי אם אתם רואים טוב את המצגת? כן, רואים מצוין. יופי. אז אני אדבר על קורס שאני מלמדת בתואר שני בטכנולוגיה בחינוך בסמינר הקיבוצים, שהוא עוסק במציאות רבודה. ואני רוצה לספר לכם על הרובד הנוסף של מציאות רבודה. אז קודם כל שאלתי שאלה למי שראה קודם באתר, מדוע כדאי להשתמש במציאות רבודה בהוראה? מה הערך המוסף שלה להוראה? ובואו נראה את התשובות שלכם, של מי ששם לב לזה, אני חושבת שלא הרבה שמו לב. רואים? מדוע כדאי להשתמש במציאות רבודה? אז הרבה כתבו להרחיב נקודת המבט, המחשה, מלהיב, מיומנויות מעשיות, חדשני, יצירתיות, דמיון ומעניין. ובהחלט, כל הדברים האלה הם אכן דברים שמתועדים גם בספרות וגם בקלות אפשר להתרשם מהם כשמתחילים להשתמש במציאות רבודה. אבל יש עוד משהו, יש עוד ערך שאליו אנחנו נגיע בסוף ההרצאה. קודם כל, מה זה מציאות רבודה? זה להוסיף רבדים נסתרים שמתגלים רק בעזרת אפליקציה, רובד דיגיטלי על פני הרובד המציאותי. וזה יכול להיות מאוד מאוד שימושי בחינוך, כשהמורה רוצה שהתלמידים שלו ישימו לב או יחשפו לרבדים נוספים על הרובד המציאותי. בואו נראה דוגמה, באומנות, אנחנו יכולים לראות על גבי התמונה, רובד נוסף, התמונה ממש מתעוררת לחיים. והנה דוגמה במדע וטכנולוגיה, אם היינו רוצים להביא הר געש לכיתה, אז אנחנו יכולים לעשות את זה במציאות רבודה. ושימו לב לתגובות של הילדים. הם קודם כל נהנים ומתרגשים, ויחד עם זה הם גם לומדים, דברים שהם לא היו יכולים ללמוד בלי המדיום הזה של מציאות רבודה. רגע. אז הספרות מדברת על יתרונות רבים של מציאות רבודה שאכן יש להם עדויות. קודם כל, העלאת מוטיבציה, באמת החוויה, ואם נותנים לתלמידים להשתמש במציאות לא רק כצרכנים אלא גם כיצרנים, אז יש כאן גם העצמה. נמצאה גם השפעה על למידה קונסטרוקטיביסטית ובעיקר מיומנויות חקר. מיומנויות של שיפור זיכרון במיוחד מפותחות בעזרת מציאות רבודה. אבל מצד שני, הטכנולוגיה הזאת היא אחת הטכנולוגיות המתקדמות, שגם רינת דיברה על זה, טכנולוגיות שמשתנות כל הזמן. ולכן יש כל הזמן בעיות טכניות. זה לא כל אפליקציה עובדת בכל הטלפונים, כל הסמארטפונים. שלא לדבר על אייפדים או טאבלטים, וקודם כל לא לכל המורים יש בכיתות מכשירי קצה. דבר שני, יש קשיים טכנולוגיים של שימוש באפליקציה. לפעמים עקומת הלמידה של אותה אפליקציה היא ארוכה מאוד, ויש כבר שיקולים של האם שווה להשקיע את הזמן והמאמץ בלמידה הזאת. יש גם אתגרים פדגוגיים, איך למצוא באמת את הערך המוסף, שבשבילו יהיה שווה להשתמש באותה אפליקציה, וזה לא יהיה רק הנאה באמת, כי הנאה אפשר להשיג גם באמצעים אחרים. יש גם אתגרים רגשיים, גם של המורים וגם של התלמידים, בשימוש, קודם כל, כל התסכול הזה, הוא כמובן מעורר תסכול מהבעיות הטכניות, הוא גם, כמובן, גם כן בעיה.
אני השתמשתי במציאות רבודה בקורס שנקרא מהכיתה לחלל, טכנולוגיה פורצת גבולות, והשם הוא משום שבגלל הרקע שלי אני משתמשת בחלל כמשל. החלל הוא דוגמה לפריצת גבולות גם פיזית, וגם מבחינת הדוגמה, המשל, יש כאן שימוש בטכנולוגיה רק כדי למלא צורך. כאשר שולחים חללית, בונים אותה מאוד מאוד קומפקטית, כדי שזה לא יהיה יקר מדי. ואותו דבר גם עם הטכנולוגיה, אנחנו צריכים להתאים אותה לצורך. אז בקורס אנחנו קודם כל לומדים מה זאת מציאות רבודה, איך משתמשים בה בחינוך, מפתחים ביחד מכוון להערכה של יישום טכנולוגי מתקדם, כמו מציאות רבודה, מתנסים ביישומים, ואז מתחילים להשתמש בהם כצרכנים, כיצרנים. עד פה זה היה כצרכנים. כיצרנים, הסטודנטים מתבקשים למצוא יישום, למצוא צורך חינוכי, להתאים לו יישום טכנולוגי, ולפתח פעילות משלבת מציאות רבודה, שאותה הם גם יפעילו עם התלמידים שלהם, וישתפו את העמיתים. תוך כדי זה, הסטודנטים מתמודדים כיצרנים עם טכנולוגיה חדשנית ומורכבת, מתמודדים עם אתגרים לא פשוטים, ונאלצים גם, או לא נאלצים, אלא צריכים להשתמש בכישורי הכוונה עצמית, להתמודד עם כל האתגרים האלה. בואו נראה כמה דוגמאות לתוצרים שהסטודנטים הגיעו אליהם למרות כל הקשיים והאתגרים, ובהחלט היו לא מעט תסכולים במהלך הלמידה. שהסטודנטים כמובן ביטאו אותם גם בעל פה וגם בכתב. אז הנה לדוגמה במתמטיקה, שימוש במציאות רבודה, כדי לתת בעצם העצמה לתלמידים, זה תלמידי יסודי בכיתה ה', תלמידים שיודעים, מלמדים את אלה שלא יודעים, ברובד של תמונה, של סרטון על גבי השברים. פה אנחנו רואים דוגמה לשימוש במציאות רבודה, כדי ללמד על הרקע ההיסטורי באתר ארכיאולוגי בעיר מודיעין, במסגרת לימודי העיר שלי במולדת. ובתנך אנחנו רואים שימוש במציאות רבודה, כדי להמחיש איזשהו רובד ויזואלי על גבי הטקסט ותמונות, לגבי מכות מצרים, וזה היה לתלמידים שהם לא דוברי עברית ויש להם גם פער תרבותי. והנה דוגמה אחת שאני אראה לכם גם בפועל, מורה בספרות שלימדה על שירי רחל, והיא רצתה להמחיש את המושג מטאפורה, שהוא מושג מופשט שקשה ללמד אותו, והיא רצתה להמחיש מה זה הסתרגו פעורותייך ועמקו שורשך בי. בואו נראה את המציאות הרבודה על גבי תמונת הלב. היא השתמשה במציאות רבודה, ובהחלט התלמידים שאחר כך שאלה אותם, דיווחו על זה שזה עזר להם. מצד שני, זה לא תמיד היה מה שהם באמת דמיינו. אני רוצה כרגע להתייחס כיצד השפיעה ההתמודדות עם הטכנולוגיה הזאת כיצרנים על חוויית הלמידה של הסטודנטים. אז הנה כמה דוגמאות. למדנו שלא תמיד הכל עובד, אבל כשהצלחנו, בהחלט שמחנו, וזה גרם לנו לפעול במרץ לטובת יישום הפרויקט בכיתה. אני גאה בעצמי שהלכתי עם הרעיון עד הסוף. יצאתי מאזור הנוחות שלי ויצרתי פעילות חווייתית שמוכיחה לתלמידים ולצוות המורים, שאפשר ללמוד גם אחרת, ולא צריך לחשוש משילוב טכנולוגיה בהוראה. ראיתי את התלמידים עוברים את אותו תהליך שאני עברתי בכיתה, והמהות שלו בעיניי היא בעצם ללמוד תוך כדי כישלון, ולהבין כי כישלון מהווה חלק משמעותי מתהליך של למידה משמעותית. אז הנה אני מגיעה לסוף, ובעצם לתובנות. מהו הרובד הנוסף של מציאות רבודה? אז זהו כמובן הרובד הרגשי. כי ברמת הסטודנט, דווקא ההתנסות באתגרים ותחושת הכישלון שחוו, הביאה אותם להעריך את ההצלחה שבאה בהמשך, והעצימה את הממד הרגשי שנלווה ללמידה. ברמת מורה, הם נוכחו, הסטודנטים שהם גם מורים, נוכחו בחשיבות חיזוק כישורי הכוונה עצמית של התלמידים שלהם, כמו יכולת התמודדות עם כישלונות, הכנה והכנה לאתגרי המאה ה-21. ומכאן שללמידה מתוך צורך ואותנטיות המשלבת ממד רגשי עם קוגניטיבי, כמו שמתרחש ביישומי מציאות רבודה, אבל גם בכל טכנולוגיה חדשה שאנחנו נתקלים,
יש פוטנציאל להפוך ללמידה משמעותית המלווה בחוויית הצלחה שנשארת בזיכרון לאורך זמן. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה, איילת. מרתק. יש לנו זמן לשתי שאלות? אני רוצה להגיד משהו, אם אפשר, עינת? כן. אני בהתייחס להרצאה הראשונה... שנייה, בועז. כן. בקשר להרצאה הראשונה, אנחנו נעשה דיון בסוף. סליחה. רק שאלות כרגע לאיילת. סליחה, תודה. שאלות לאיילת כרגע. אני הפעם קצת קשוחה עם הזמנים, כדי שנצליח כולם, שכולם יקבלו את הזמן שלהם. אני יכולה להגיד, איילת, שאני מאוד מאוד אהבתי קודם כל את החלל כמשל, את האמירה הזאת, ובעצם היכולת לעשות דברים שמייצגים דברים רחבים יותר, וגם את הפעילויות המאוד מאוד יצירתיות והתהליך הלמידה, שיצג פה ובמאמר הוא מופיע ביותר בהרחבה, מזמינה את כולם לקרוא באמת את המאמר, והאם יש עוד שאלות בקשר לדברים כן, שהיית? אני אשמח רק שאלה אחת אם אפשר בבקשה. כן. איזה כלים היית משתמשת, זאת אומרת, כדי לעשות, איזה סוג של כלים היית משתמשת, האם הם כוללים גם סאונד או שהם כוללים רק וידאו, יש היום כלים מיוחדים שאת היית שמה להם דגש? אוקיי, אז תודה על השאלה, כי באמת הכלים האלה כל הזמן משתנים, האפליקציות. הייתה אפליקציה שהייתה יחסית ממש ממש מתאימה בשם HP Reveal, מה שהיה אורז מלא בעבר, ומשום מה הם פתאום הורידו אותה ממש באמצע השנה, ונשארנו פתאום בלי אפליקציה ממש טובה. אבל יש גם אפליקציות אחרות, יש AR קור, יש מטאוורס שהוא טוב לדברים מסוימים. בכל אחת מהאפליקציות האלה יש דברים, יש יתרונות ויש חסרונות, וזה אחד הדברים שאני מנצלת גם כדי ללמד את הסטודנטים. למה אפשר להשתמש בזה ולמה לא. אז בהחלט רובד של קול תמיד אפשר להוסיף. רובד של תמונה וגם רובד של סרטון ברוב האפליקציות אפשר להוסיף. לא תמיד זה מתאים גם להשתמש בטריגר שהוא תמונה וגם בטריגר של מיקום, שזה יש אפליקציות שונות, אבל אנחנו כל הזמן מסתכלים בסקרנות על האפליקציות החדשות, יש עכשיו גם סמארטפונים חדשים שבתוכם מובנית המציאות הרבודה, אז אני בטוחה שהתחום הזה הולך ומתפתח ויהיו לו יותר יישומים גם בהוראה. תודה רבה, איילת. אנחנו עוברים למציגות, להצג הבא. קריאה ויזואלית של טקסטים, מור דשן ונאבה כהן, דוקטור מור דשן, בעלת דוקטור בלימודי מידע באוניברסיטת בר אילן, מלמדת בבר אילן, במחלקה ללימודי מידע ומחלקה לתנ"ך, ובמכון הטכנולוגי חולון, בטכנולוגיות למידה, משנה למנכ״ל וממונה על תחום פדגוגיה ברשת בית הספר דרשה. דוקטור נאוה כהן, בעלת תואר דוקטור מאוניברסיטת בר אילן, מלמדת בבר אילן מחלקה לתנ"ך, ועומדת בראש תוכנית 2.0, יזמית, חינוכית, הבמה שלכם. שלום לכולם. כחלק מתהליך למידה בקורס אקדמי לתואר שני למורים בתנ"ך באוניברסיטת בר אילן, מסלול תנ"ך 2.0, התבנו טכניקה חדשנית ללימוד טקסטים על ידי עריכתם הגרפית. בסרטון שהעלינו לאתר הכנס, תיארנו איך הגענו לפיתוח הטכניקה ולביצוע המחקר. אם לא צפיתם בסרטון, אתם כמובן מוזמנים לעשות זאת בהמשך. בדקות הקרובות נתאר כיצד עבדנו עם הסטודנטים, ומה היו התגובות שלהם, ואיך קריאה ויזואלית פעילה השפיע על תהליך הלמידה. הגענו למחקר זה עם שלוש הנחות יסוד. ההנחה הראשונה הייתה שהלומדים הדיגיטליים הולכים ומתרחקים מהטקסט הכתוב, ויעשו הכל כדי להימנע מקריאה עמוקה של טקסטים. ההנחה השנייה הייתה שטקסטים כמו תנ"ך למשל, שאינם מתמודדים עם השינוי, הולכים להיות פחות ופחות אטרקטיביים, עד כדי כך שהלומדים נמנעים להתמודד איתם.
ההנחה השלישית הייתה שהצגת מידע המשלב מילים עם אמצעים ויזואליים תורמת ללמידה. ההנחה זו מתבססת על המחקרים של אלן פאביו בנושא קידוד כפול. על בסיס שלושת הנחות היסוד שהצגנו, פיתחנו שיטה לקריאת טקסט לעומק. בשיטה ארבעה שלבים אינטראקטיביים מובנים. עימוד, ליפוי, עיצוב ותכלול. הלומדים מתקדמים במעלה השלבים על פי סדר, אבל בכל שלב הם יכולים לחזור אחורה, לתקן ולעדכן את המיצג הוויזואלי שהם מכינים. בשלב הראשון שלב העימוד, הסטודנטים קיבלו את הטקסט כמקשה אחת במעבד תמלילים, כמו שהוא מופיע במקור. הם קראו את הכתוב לאט ובריכוז, ותוך כדי הקריאה הם הימדו את הטקסט על בסיס הבנת התוכן. מניתוח תגובות הסטודנטים עלה, שהעצם הדרישה לעמד את הטקסט גרמה להם להיפרד מהקריאה המרחפת המאפיינת את הלומד הדיגיטלי, ולהתעכב על כל מילה בטקסט. השלב השני הוא שלב המיפוי. הסטודנטים שרו וקראו את הטקסט על מנת לזהות אלמנטים ספרותיים כמו חזרתיות, גופים, רגשות, מצלולים וכדומה. את האלמנטים הספרותיים הם ייצרו באופן ויזואלי, כמו שאתם יכולים לראות בדוגמה, על ידי שימוש במגוון פונטים, צבעים וצבעי רקע. הסטודנטים ציינו ששלב המיפוי אפשר להם לעמוד על נקודות משמעותיות בטקסט שהיו נסתרות. הוא אפשר להם לזהות חיבורים לא לינאריים ולייצר מהם משמעות. השלב השלישי הוא שלב העיצוב. הסטודנטים המשיכו להעמיק בטקסט, זיהו ניגודים, הדרגתיות, מטאפורות וכדומה, ועיצבו אותם כמו שאתם יכולים לראות, באמצעות מגוון כלים גרפיים כדוגמת מסגרות, סמלונים וחיצים. הסטודנטים ציינו שבשלב העיצוב, האלמנטים השונים בטקסט התחילו להתחבר לתמונה אחת גדולה, כאשר הסידור הוויזואלי חיזק והבהיר את הזרימה של הטקסט, ואף עזר להם להבחין בין עיקר ובין... השלב הרביעי והאחרון הוא שלב התכלול. הסטודנטים ניתחו את המשמעויות שעלו מכל התהליך, ואף ישבו לפרשנות קיימת עבור הטקסט. לומדים שונים הציגו בפני הכיתה תוצרים שונים ונוצר דיון עומק. הסטודנטים דיווחו שוב ושוב על תחושת הישג וחיבור אישי לטקסט. במהלך הסמסטר עבדנו עם 36 סטודנטים בשני קורסים שונים. הסטודנטים התנסו במתון הקמת פעמים. מפעם לפעם ראינו שיפור גדול ביכולות הקריאה והניתוח העמוק של הטקסט. מהתצפיות והרעיונות שערכנו מצאנו שקריאה תוך כדי עיצוב ויזואלי של טקסט תמכה בתהליך הקריאה והגילוי וחשיפת המשמעויות העמוקות. בנוסף, ראינו שהלמידה העצמית והאקטיביות בתהליך הלמידה הובילה את הלומדים לנתינת פרשנות אישית שלהם לטקסט. התהליך הפך למנוף לניחוס הטקסט באופן אישי על ידי הלומדים. ולבסוף מצאנו שהשימוש בטכנולוגיה, במקרה הזה מעבד תמלילים שיתופי של גוגל, פתח בפני הסטודנטים אפשרויות לבניית דגם קריאה חדשני, שללא טכנולוגיה לא היה מתאפשר. אז איך מתקדמים מכאן? אנחנו מתכנות להמשיך ולהטמיע את המודל, ולא רק בתנ"ך, ולא רק עם סטודנטים לתואר שני, אלא גם במקצועות רבי מלל אחרים, עם פרחי הוראה ועם תלמידי בית ספר. מכוונתנו להמשיך לחקור את ההשפעה של קריאה ויזואלית של טקסטים על קידום תהליכי קריאה ולמידה משמעותיים. תודה. תודה. תודה רבה. אתם רוצות, אתם עמדתם בזמנים בצורה מרווחת, אתם רוצות לספר עוד משהו בנוסף שלא נכלל במצגת? לא ניתן זמן לשאלות. מור, את יכולה, אחר כך אני אוסיף. אני אשמח להגיד, קודם כל אנחנו כבר התחלנו לעבוד גם עם תלמידי תיכון, ואנחנו ממש ממש מופתעות, כל מי שמסתובב בתיכונים יודע שלקרוא תנ"ך זה לא הדבר שתלמידים עפים עליו, כמו שאומרים. והחיבור עם המתודה הזאת, עם העבודה של התלמידים ומעבד התלמידים, ממש אנחנו רואים תלמידים בתצפיות, יושבים, קוראים את התנ"ך, מתעמקים בו, מסדרים את השורות, צובעים, מנהלים דיון עומק בינם לבין עצמם ובין הקבוצות. מאוד מאוד מעודד. אנחנו מה שרואים ירידה לעומקו של טקסט. אני רוצה להוסיף שגם השילוב של הוויזואל, של מה שאמרנו בקיצור, הקידוד הכפול, מאפשר ללומדים להתגבר על המון רתיעות שיש להם מהטקסט, והם מתיידדים איתו,
ומרגישים איתו, מרגישים הרבה פחות מאוימים ממנו, וכל התהליך של הקריאה הופך להיות הרבה יותר משחקי, הרבה יותר אינטראקטיבי, ובאמת, כמו שמורה אמרה, זה אפילו אותנו הפתיע כמה התגובות נלהבות. נשמח לשאלות אם יש. אז לנו זמן לשתי שאלות, כשתי שאלות או שלוש. אני אשמח לשאול. כן, בבקשה. בוקר טוב, גיל חכם. אני מורה לתנ"ך בתיכון ברמת השרון, מתלבט הרבה בשאלות של הצגה וקירוב והתיידדות של התלמידים עם הטקסט התנ"כי. ציינתן שאתן שואפות או בשלב של מעבר מסטודנטים למקרא שהם מועמדים נוחים לחשיפה לטכנולוגיה הזאת או לטכניקה או למתודה. אני רוצה לשמוע, אם יש לכם זמן להשמיע, איך אתם חושבות לעשות את המעבר הזה בתיכון, ואולי יותר מזה להציע שתתחילו מוקדם יותר, תיכון זה מעט מאוחר. יופי, יופי, נרגעתם? עשינו? כן, מור, את רוצה להגיד קודם? אני מזמינה כל אחד מכם שרוצה, בין אם בתנ"ך ובין אם מקצוע רב מלל לאחר, לפנות אלינו, אנחנו ממשיכים, יש לנו גם כלים חדשים וכדומה, אני רואה גם שמישהו שאל פה על הכלים, אז התחלנו עם גוגל פורם, חלק עבדו גם עם וורד, סליחה, עם גוגל דוקס כמובן, חלק עבדו גם עם וורד, כרגע ענבה בוחנת כלים מתוקרים יותר. כן, סליחה ענבה. לא, תתקדמי, אני אגיד אחר כך. אבל אנחנו, אין לנו ספק שזה יכול להתאים לכל שכבות הגיל. באופן טבעי, התחלנו עם הסטודנטים שלנו, אבל היות שהם מורים לתנ"ך, הם מאוד מהר התחילו ליישם עם התלמידים שלהם, ומשם אנחנו ממשיכים. אני רק רוצה להוסיף בקשר לכלים, שבאמת פיתחנו עכשיו כלי, שהוא פלטפורמה מצוינת לכל האסטרטגיה הזאת, וגם איתו אנחנו כבר מתנסים, והוא מקל מאוד על כל התהליך הטכנולוגי, ואפילו ממנף את היכולות שיש היום בכלי גוגל. אז מי שרוצה, אפשר לפנות בפרטי. איך? זה מתאים, אני רואה את השאלה, זה מאוד, זה בדיוק הכלי והאסטרטגיה מאוד מתאימים ליישום של למידה עצמית ולא קבוצתית. אנחנו מנחים את הלומדים ללמוד את זה בחברותות או בשלשות, כי אנחנו רוצים את הדיאלוג גם בין הלומדים וגם עם הטקסט, ובהחלט זה מצוי, בוא נגיד שבתקופת הקורונה, יש לזה הרבה, הרבה שימוש בלמידה מרחוק. תודה, אני אשמח אם תפרסמו בצ'אט את הדרך לפנות אליכן. כן, בשמחה. שאלות נוספות? אוקיי, אז תודה רבה רבה למור ונאווה, מרתק ואיך שיישומי לבאמת מקצועות שונים וזמין, אני חושבת, זמין בכלים מאוד פשוטים למעשה, לא צריך לרכוש תוכנות יקרות, אז נעבור להציג הבא. המציגה שלנו, נעמי אונקולוס שפיגל מאורט בראודה, לפצח את האתגר למידה פעילה בחדרי למידה מקוונים. נעמי, חברת סגל במחלקה להנדסת תוכנה, המכללה האקדמית להנדסת אור בראודה, דוקטורנטית בחוג למערכות מידע באוניברסיטת חיפה. שלך, הבמה שלך, נעמי. בסדר, תודה רבה, שלום לכולם. אז כמו שנאמר כאן, שמי נעמי, אני חברת סגל במכללה האקדמית להנדסה אור בראודה, במחלקה להנדסת תוכנה, ועוסקת בדוקטורט שלי בתחום של משחוק ותיאוריות קוגניטיביות עבור תהליכים של הנדסת תוכנה. ומה שאני רוצה לדבר עליו היום זה בעצם למידה פעילה בחדרי למידה מקוונים, מה שנקרא breakout rooms. אז בעצם מה שקרה לנו הסמסטר, וכולנו בעצם חווינו את זה יחד, היה איזשהו מעבר מאוד מהיר לסביבת למידה מקוונת. ועבור אלה מאיתנו שבעצם נהגו לעשות איזושהי פעילות בקבוצות,
בעצם היינו צריכים לקחת את כל הדבר הזה ולהעביר אותו לסביבה המקוונת. עכשיו, למידה פעילה בקורסים של מידול, אני ספציפית אדבר היום על קורסים שקשורים למידול של מערכות, בעצם כבר הייתה קיימת מאמצע שנות ה-2000, כולל אגב עבודה שאני ושתי קולגות שלי ברוד בראודה כתבנו בשנה שעברה, שבה בעצם ממש התווינו מודל, קראנו לו מודל הקליימינג, לעבודה שיתופית בקבוצות, לצורך למידה וגם למידה מעשית, כאשר בעצם הסטודנטים גם חווים למידה וגם עבודה משותפת במהלך במהלך השיעור. בנוסף, השימוש בחדרי למידה, בחדרי למידה מקוונים, גם כן כבר קיים כמה שנים טובות, וכבר היו מחקרים בנושא של סיוע להישגים בבחנים, בבחני סוף, אבל עדיין זה משהו שצריך לתקף, זאת אומרת, זה עדיין שהוא נושא שקיים במחקר. עכשיו, מה שאני הולכת בעצם לתאר היום זה איזשהו שיטת עבודה שהשתמשתי בה בשלושה סיפורי מקרה שונים. אתם רואים כאן את הטבלה של המקרים השונים, בעצם שני קורסים שהם קורסי חובה בסמסטר 3, בשנה שנייה, ששניהם עוסקים בתיכון של מערכות, אחד במערכות מידע, אחד במערכות תוכנה, ועוד קורס בחירה לסמסטר מאוד מתקדם, לקראת הסוף, שעוסק במידול מערכות למחשוב ענן. בכל הקורסים לא הייתה ברירה, אחרי שבוע ראשון פרונטלי עברנו ללמידה מקוונת, כך שלמעשה רוב הקורס נעשה בצורה מקוונת, ובעצם מה שהחלטתי לעשות זה לעבור לשימוש במה שנקרא breakout room, זה אולי התרגום הכי טוב זה חדרי בריחה, למרות שזה לא מדויק, שבעצם מה שקורה זה שמהמליאה אנחנו מחלקים את הסטודנטים לחדרים, אפשר לראות כאן איזשהו מודל, כאשר יש 2-3 סטודנטים בכל חדר, והם עובדים על איזושהי משימה שהם מקבלים, ומציגים את זה בסוף במליאה. עכשיו, איך בעצם הצבנו את המשימות? כמו שאמרתי, כבר יש לי ניסיון בלמידה פעילה, אז בעצם לקחנו בגדול את אותן משימות עם קצת שינויים קטנים, אבל מה שבעצם התווה את העיצוב של המשימה זה כמובן כמות הסטודנטים בהרצאה, זאת אומרת, יכול להיות שהיו לי 20 או 30 סטודנטים, ולפעמים זה גם היו מקרים של 8 סטודנטים, אז כמובן שהקבוצות היו קצת אחרות והדינמיות הייתה שונה. עבודה בחדרי הלמידה, בעצם בדרך כלל סטודנט אחד שיתף מסך, והם עבדו יחד, זאת אומרת, ערכו איזשהו דיון, עבדו על המשימה, אני תכף אראה דוגמאות למשימות, והמרצה, זאת אומרת, אני לצורך העניין עברתי בין החדרים. ואחרי סיום המשימה, בעצם הם הציגו את החומרים במליאה, בחלק מהמקרים הם צריכים להעלות את החומרים למודל, ואז בעצם קיבלו משוב לאחר השיעור. וגם הכנסנו עוד איזושהי משימה נוספת, שהייתה באמצע הסמסטר ובסוף, שבו הם ממש צריכים להקליט סרטון קצר של כמה דקות, שמראה את התוצרים של מה שהם עשו. אז איך בעצם השיטת עבודה הייתה? בכל שיעור בעצם עשינו חזרה קצרה על הנושא הקודם, בעצם היה הסבר פרונטלי של השיעור הנוכחי, שעה נוספת הוקדשה לעבודה בחדרי הלמידה, בקבוצות, בדרך כלל בקבוצות אורגניות שבהם גם עבדו בתרגילי הבית, ובסוף, בהנחה שנותר זמן, בחלק מהמקרים לא נותר, אבל כשנותר זמן גם הציגו את הפתרונות במליאה, ענינו על שאלות, אם לא נותר זמן, אז בעצם התייחסנו לזה בשיעור הבא. אז זה ככה דוגמה לחלק מהתוצרים של המשימות, אז אתם רואים שבעצם יש כל מיני סוגים של משימות, היו משימות של ממש מידול, זה לדוגמה למודל של תהליך ארגוני, היו משימות שהן היו משימות יחסית חישוביות, שהן קיבלו איזשהו סיפור והיו צריכים לנתח אותו לפי שיטה שנלמדה, או ניתוח של איזושהי מערכת שהיו צריכים להתייחס לקריטריונים שלה, או למשל לבחור מערכת מתוך הצעות של מערכות עבור איזשהו סיפור אמיתי, כלומר, יש בעצם גיוון גדול במשימות שאפשר לתת, ובהתאם לכך גם בתוצרים. אוקיי, אז מה בעצם הממצאים שעלו מתוך שיטת העבודה הזאת? קודם כל, הנוכחות נותרה יציבה וגבוהה. אנחנו בדרך כלל כמרצים רואים שלקראת סוף הסמסטר יש איזושהי זליגה החוצה, ויותר ויותר סטודנטים מוצאים את עצמם מחוץ לחדר הלימוד, ודווקא פה יחסית הייתה נוכחות מאוד יפה לקראת הסוף. תופעה נוספת שאני שמתי לב, שהיו סטודנטים שהתנתק האינטרנט לפעמים, וככה פתאום נעלמו, זה קורה, עדיין בפריפריה, אבל הם השתדלו להתחבר שוב ושוב, ואם הם לא הצליחו, הם שלחו לי הודעה, אני מתנצל, לא יכולתי להתחבר, כלומר, הייתה שם איזושהי מוטיבציה מאוד גדולה לקחת חלק במשימה. העבודה עצמה, בניגוד למליאה, שכמו שאנחנו מכירים את תופעת המסכים השחורים, הם לא אוהבים להדליק מצלמה,
אבל בחדרים הם חלקו מסכים, הם הרבה פעמים הדליקו מצלמות, היה איזשהו דיבור חופשי מאוד יפה, הייתה פתיחות מאוד גדולה. הם בדרך כלל שיתפו קובץ, בין אם זה היה גוגל דוק או אקסל אונליין, או מודל שהם בנו ביחד, גם אם אחד כתב, אבל האחרים ככה עבדו יחד איתו ועודדו אותו לעבוד. עוד תופעה מאוד יפה שמראה שהם היו בתוך הסיפור זה שהם איבדו תחושת זמן, זאת אומרת שיעור שהיה צריך להסתיים ב-2:20, לפעמים מצאתי את עצמי ב-2:40 עוד עוברת בין החדרים, מדברת, עונה על שאלות, ככה הם שם, הם היו שם, הם לא רצו לסיים את העבודה. ואני כמובן הייתי המנטורית, זאת אומרת, אני לא אמרתי להם מה לעשות, נתתי את המשימה, אבל כל אחד, כל קבוצה לקחה את זה לכיוון שלה, ואני יכולתי בעצם בזמן הביקור בחדר לתת עוד שאלות, לכוון אותם, לתת להם עוד אתגרים וכן הלאה. ובסוף, בהצגת התוצרים, שוב, מאוד מאוד השתדלנו כל שבוע גם להראות את מה שהם עשו, לפחות ש2-3 קבוצות יציגו. בכל מקרה הם גם העלו את התוצרים למודל וקיבלו משוב קצר ככה בעיקר ברמה של דברים שטובים ודברים שאפשר לשפר. ובאמת גם באמצע סמסטר וגם בסוף סמסטר כל קבוצה הקליטה סרטון של מצגת פרויקט. הסיבה להקלטה הייתה בעיקר כדי לוודא שכל קבוצה תציג שלא לא תהיה תלות באינטרנט, אבל באמת הם מאוד מאוד השקיעו בסרטונים, הם שלחו לי את המצגות מראש וקיבלו הערות, ותוך כדי המצגת גם החברים מילאו ביקורת עמיתים באופן אנונימי על הקבוצות האחרות, שגם את זה הם קיבלו ויכלו לשפר, ושמתי לב שהייתה באמת רמה מאוד גבוהה גם מבחינת התוצרים, זאת אומרת, אם הייתי רגילה לניתוח מסוים בסמסטרים פרונטליים, ראיתי ניתוח מאוד מאוד מעמיק וירידה לפרטים. כלומר, מאוד השקיעו כשזה היה משהו שהם ידעו שיוצג וצריך להקליט אותו בצורה טובה. ובסוף הסמסטר גם הפצתי איזשהו שאלון וככה שאלתי אותם מה דעתם באופן כללי על הסמסטר המיוחד שלנו, אבל גם לגבי העבודה בברייקאוט רומס, והם מאוד אהבו את זה, זאת אומרת, קיבלתי תגובות מאוד חיוביות, בין עם העניין של הפרטיות לצוות, שהצוות יכול לעבוד בצורה מאוד ככה פרודוקטיבית ובלי לחלוק את זה עם כולם, כי זה מאוד נתן להם עבודה יחסית אישית, וגם על זה שהמרצה הייתה שם עבורה ובעצם יכולתי לסייע להם להתניע, וגם ועוד דבר יפה שהם אמרו זה שבעצם זה עזר לי לראות נקודות מבט שונות, זאת אומרת, אם עד עכשיו הייתי רגיל לעבוד עם עצמי על משהו וזה רק מה שאני חשבתי, פתאום באונליין אני רואה מה אנשים אחרים חושבים. לסיכום, זה היה באמת מעבר מאוד מהיר ומאתגר מאוד, זה היה מאוד חיובי גם מבחינתי, גם מבחינת הסטודנטים, כמובן שזה לא נותן את כל מה שאנחנו יכולים לתת במתכונת הפרונטלית, זה כן מאפשר לי איזשהו שיח יותר אישי איתם, אבל עדיין זה כמובן לא מחליף הוראה פרונטלית, וכמובן שנדרשת איזושהי חזרה לשיטה הזאת, זאת אומרת, בהחלט אני חושבת שהשיטה הזאת של החדרים הפרטיים, כדאי גם לחזור אליה בסמסטרים הבאים, אם אנחנו עוברים ללימוד של לפחות חלקו מקוון, בשביל בעצם להתאים לשיטות שכנראה אנחנו נלמד בהם בעתיד. זהו, תודה רבה. ואני אשמח לשאלות, הערות. כן, שאלה. תודה רבה. שומעים אותי? אתם שומעים אותי? כן, שומעים, כן. תן זמן לשתי שאלות. כן, רציתי לשאול אותך, את יכולה לדבר יותר על התפקיד שלך בתור המנטור? מה באמת עשית? כי הכיתות שלי הן ממש ענקיות, יש לי 200 תלמידים בכיתה, ואני מוצאת כשחילקתי אותם לקבוצות, לא יכלתי להיכנס לכל הקבוצות, ועשיתי קבוצה של 10, אז היה יותר מדי, אג'ת, היה מאוד קשה להם, קבוצות קטנות זה ממש רעיון גאוני, אבל מה היה התפקיד שלך בתור המנטור, שאת יכולה לדבר יותר על the role you played, you know? אז קודם כל, את צודקת לחלוטין, זה כמובן אפשרי בקורסים שבהם יש לנו נניח 30 סטודנטים, אבל כשאנחנו מדברים על 200 סטודנטים, בוודאי שאדם אחד לא יכול להתמודד עם זה. כמו שאמרתי, כבר עשינו עבודה, למידה פעילה גם בכיתות פרונטליות, ונתקלנו בבעיה דומה גם בנושא הפרונטלי. מה שעשו אצלנו במכללה, בעצם השתמשו במה שנקרא מובילי למידה, כלומר סטודנטים משנים מתקדמות, שבאים ממש לסייע לנו בשיעור עצמו, ועוזרים לנו במעבר בין החדרים, כי אני לא יכולה לתת את אותו יחס ל-200 סטודנטים. ברור שגם לזה יש יתרונות וחסרונות, אבל זה לפחות מאפשר להתמודד עם הבעיה של המסה. אני באמת השתדלתי לא לפתור להם את השאלה, אלא אך ורק לראות מה הם עשו, גם אם אני רואה שהם ככה עשו עבודה יותר עדיין, להגיד להם, אוקיי, הנה א', ב', ג', מה שצריך להתקדם עכשיו,
ולעזור להם בקצב שלהם, כי בהחלט את יכולה, כשאת עוברת בין החדרים, את ממש רואה את, את ההבדלים בין הקבוצות. אבל אין ספק שאי אפשר לתת פה יחס בכיתות גדולות, והדרך היחידה היא כמובן להוסיף עוד אנשי צוות בקורס. אני יכולה לומר שכשאנחנו עשינו למידה באמת עם היקף גדול של סטודנטים, אז במקום לחלק לחדרים, כי זה מאוד מסורבל עדיין היום בטכנולוגיה הקיימת, פשוט פתחנו כמה זומים מקבילים. זה יותר קל, והיום כל סטודנט, כל אחד יכול לפתוח זום של 40 דקות, זה בחינם, אז זה יותר קל, וגם למרצה יותר קל לעבור בין הזומים. תודה רבה, נעמי. יש פה הערות בצ'אט על איך מרצה מעוררת השראה, כל הכבוד. אני רוצה לפתוח את הדיון, איתנו 9 דקות עד שזמננו תם, לשאלות כלליות, לנושאים כלליים שאולי קשורים לכלל ההצגים, האם יש מכנים משותפים, תובנות לגבי, שצומחות לגבי דגמי הוראה, זה שם המושב שניתן לנו, אני לא בטוחה שהכל מתאים בדיוק לשם הזה. וגם בועז רצה לשאול שאלה בקשר להצג הראשון, אז בועז, אתה נמצא? אתה רוצה לשאול את השאלה? כן, למעשה זה מתייחס לכל ההרצאות שהיו עד עכשיו, או לחלקן, וזה התחושה שיש בקורסים מקוונים, גם תלונות של הסטודנטים על עומס יתר מצד אחד, אבל גם תחושה של מרוצות שהקורס היה טוב יותר, או טוב מאוד, או שחוויה טובה, מופיעה ממה שאני מכיר מהרבה, מקורסים טובים בעיקר, כשהקורס הוא נכון, גם סטודנטים באופן תמוה מזהים אותו כקורס שתורם להם, ובעצם הדגש של קורס כזה צריך להיות לא רק על כמה הם לומדים, אלא מה חוויית הלמידה הכוללת. לא רק כמה תלונות יש על עומס יתר, אלא איך הם יסכמו בסופו של דבר. בנקודה העיקרית שאני תוהה זה, באיזה אופן ניתן לחשב לא את כמות התוכן שעוברת אליהם, או כמה זמן הם יושבים ללמוד, אלא איך אני מעריך מה תהיה חוויית הלמידה בסופו של תהליך, כי זה יקבע מה הם יעשו בהמשך, בקורסים הבאים, מה הם ימליצו לחברים שלהם, ונדמה לי שזו שאלה קריטית כשהמערכת כולה עוברת ללמידה מקוונת בהיקף גדול. זאת אומרת, זאת שאלה שנעשית מאוד חשובה, אבל אני מודה שאני לא מכיר דרך תיאורטית או דרך להעריך את מה תהיה חוויית הלמידה, די ברור שזה קשור כמובן לקורסים טובים, כמו שראינו כאן, ואני מעריך שזה נכון גם לקורס האחרון ששמענו עליו, התוצאה הזאת. והשאלה הזאת לדעתי היא קריטית, נקרא לזה בקורונה דור ב' שעומדת לפנינו עכשיו. זאת הערה, אגב רק עוד הערה קטנה, אני חושב שדוגמאות כמו הלמידה, כמו מה שאלת הציגה, זה חלק מיכולת לייצר חוויית למידה. יכול להיות שזה לא תורם ישירות ליותר ידע אצל הסטודנטים, אבל עצם העובדה שהחוויה היא חיובית יותר, משפרת את כל תחושת הלמידה. עד כאן. התייחסויות לשאלה הזאת או לנקודות אחרות? אני אגיד... לא בסדר, רינה. רינה. אוקיי, אז אני אגיד רק לגבי הקורס שלי, שאני באמת, זה באמת שאלה טובה, ואני חושבת שאנחנו, אף אחד לא באמת יודע איך לבחון את זה, אני מתייחסת לזה ממש, התייחסתי לזה בקורס שלי, גם עכשיו, גם בקורס הסמסטר הנוכחי, ממש כמו design-based research, אז מה שאני עושה, אני ממש עושה להם שאלון, מין רפלקציה כזה, כל שבוע, זאת אומרת, בסוף כל שבוע אני עושה להם איזשהו שאלון, שהם צריכים ככה גם להגיד מה היה העומס הקוגנטיבי, גם להגיד כמה שעות הם השקיעו, גם להגיד האם זה התאים להם נקודות, זאת אומרת, איזשהם הערות לשימור, שיפור וכאלה. אז זה דבר אחד שאני עושה. כן. אני רוצה להתייחס לשאלה, אפשר? כן. אני רוצה להתייחס לשאלה, גם אני, גם עם השובים שערכתי עם הסטודנטים, אני חושבת שאחד המדדים המרכזיים מבחינתם, למרות הקושי, זה התחושה שהם חקרו וגילו לבד. זאת אומרת, כשאנחנו עוברים ללמידה מרחוק וללמידה שמשלבת סינכרוני ואסינכרוני, הרבה מוטל עליהם, אבל מסתבר שכשעושים את זה נכון, סטודנטים מרגישים חוויה
והעצמה של הכוחות שלהם. ואני חושבת שזה קריטריון מאוד משמעותי שיכול לעזור בהגדרות מה זה קורס שסטודנטים ירצו לקחת, כי הוא קשה, אבל ממש הרבה סטודנטים אמרו לי, עבדנו קשה, אבל חקרנו ולמדנו כמו שלא למדנו קודם. אני ממש מסכימה עם מה שאמרת, אני גם חושבת שהחוויה הזאת, זה לא רק ברמת חוויה, כמו שבועז אמר בסוף, לא בטוח, אני חושבת שזה חלק מהלמידה, אנחנו רוצים, במיוחד אם הסטודנטים הם גם מורים, אנחנו רוצים שהם ידעו להתמודד עם אתגרים, וילמדו גם את הסטודנטים שלהם, זה אחת המיומנויות החשובות שהם צריכים ללמד, ואיך ללמד את זה אם לא דרך חוויה אישית. כך שלא צריך לחשוש מלאתגר אותם, לדעתי. ולהפך, כשאנחנו מדברים על לומד אוטונומי ועצמאי, אז הם חווים את זה, הם, כמו שאת אמרת, ילד, הם יוכלו גם ליישם את זה. I want to... אני אפשר לדבר... הלו? בועז, השאלה שלך הייתה שאלה פשוט מקסימה, ומאוד מאוד רלוונטית. particularly ל-COVID-19. ברשותכם, אני רוצה לדבר באנגלית, כי אני לא יודעת איך להגיד את הדברים בעברית, סליחה. אבל my program of research really focus on diversity and within post-secondary education. I'm from Canada. And an important findings in our research to create a better experience for our student is really to get to know who are our students and what are their demographic and what they come from, what story they come from. So for example, a lot of population, the students population are very diverse. Did you know that over 20% have actually identified with disability? Did you know that many of them are speaking several languages or are working full time? So the experience of the course is a direct link to who are our students and what population they are and where do they come from. So while we are looking at technology and I think it's amazing the brilliant ideas were today, looking at students' accessibility to the technology and not necessarily having access to internet. There's other issue are, I think, contribute to the experience or the quality of the experience. So, זה מתחבר לנקודה שאני חושבת שדפנה פה בצ'אט מעלה. את רוצה להגיד את בשמך או שאני אגיד? רק ידעת להגיד שיש לנו מושב 21 שעוסק בדיוק בנושאים של שוויוניות וגישה, אבל כמובן נשמח לשמוע את דפנה. דפנה, את רוצה להגיד את הנושא שכתבת? יש לנו שתי דקות לזה. או שאני אגיד, דפנה כתבה, כיצד פעלת לנעמי, כיצד פעלת מול קבוצות מאוד לא מאוזנות מבחינת יכולת הסטודנטים, שזה נקודה שאנחנו כולנו כמרצים גם נתקלים. נעמי, את רוצה להתייחס לזה? ובזה אנחנו נסיים גם. כן, אני גם כתבתי את זה בצ'אט, נכון, יש לנו בעיה, בדיוק עכשיו רשמתי את התשובה, יש לנו בעיה של טרמפיסטים, זו בעיה ידועה, אני לא חושבת שאפשר לפתור את זה ב-100%, אני כן עשיתי כל מיני צעדים שדרשו גם מהטרמפיסטים להשתתף, למשל כשהם הקליטו מצגת, אז כל אחד מהסטודנטים בקבוצה היה צריך להשתתף במצגת עם מצלמה פתוחה, כדי לכן לראות שזה הוא, ועל זה גם מן הסתם חלק מהציון. כשכותבים משובים לחברים שלך שמציגים, אז הם יודעים שהציון נוכחות מושפע מזה שהם יכתבו הערות משמעותיות, ולא סתם אהבתי, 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 מה שהם בדרך כלל נוטים לעשות. עכשיו, אני לא חושבת שזה פתרון של מה שקרה סילבר בולט, אבל זה מה שיש לנו, ואנחנו משתדלים, ואני כן ראיתי שיש הרבה הרבה יותר מעורבות, גם בנוכחות שלהם וגם בשאלות שהם שאלו. אפילו כאלה שנטו להיות יותר טרמפיסטים. אוקיי, תודה. אני אסכם את המושב, רוצה קודם כל להודות למציגים העיקריים. I'd like to thank our presenters, אפשר למחוא כפיים גם וירטואליות.
אם יש לכם שאלות נוספות למציגים, אתם מוזמנים ליצור איתם קשר, גם במייל, גם דרך הדף המושב. יש אפשר להסתכל כאמור במאמרים, המצגות יעלו לפחות ברובן אל האתר, וגם אפשר להמשיך דיון דרך השאלות שואלו בתוך דף המושב. אז תודה רבה, תודה גם למארגנים, ישי בשם הארגנים. ותודה רבה לך, עינת, על זה שזה היה אתגר ממש לא פשוט, ובאמת ניהלת את זה בצורה נעימה ואפקטיבית, אז באמת כל הכבוד. תודה. תודה רבה. להתראות בהמשך. תודה, עינת.